נקרא פרק, פרק מתהילים, פרק כ' למנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה, ישגבך השם אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש ומציון יסעדך, יזכור כל מנוחתך ועודך את שנשא לה, ייתן לך חילובך וכל עצתך ימלא, נרננה בישועתך ובשם אלוהינו נדגול, ימלא אדוני כל משעותיך, אתה ידעתי כי הושיע אדוני משיחו, יענהו משמי קודשו בגברות ישר לו, ימינו. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. המה קרו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קוראנו.